טוב, אז קודם כל ברוכים וברוכות הבאות למפגש הרביעי שלנו בסדרה קהילה מוגבלת במסגרת המרכז ללימודי מוגבלות. לי קוראים רוני אולר, למי שכבר מכיר. אני מנהל המרכז ללימודי מוגבלות וחבר סגל בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית. אני לא אלאה אתכם על המרכז, אבל עוז, המרכז הנאמן שלנו, שם בצ'אט כרגיל הפניות לנושא, איך ייצור איתנו קשר, יש לנו שלל אירועים בנושאים שונים. המפגש היום הוא חלק מסדרה רחבה יותר שעוסקת בקהילה, אבל אנחנו באופן כללי עושים אירועים בנושאים שונים שקשורים כמובן ללימודי המוגבלות, אז אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר בפייסבוק, בלינק, ברשימת תפוצה, ואולי בעתיד גם באינסטגרם ובעוד כל מיני מקומות של צעירים. אז כמו שאמרתי, הסדרה עוסקת בקהילה, ובאפשרות לייצר קהילה מכילה לאנשים עם מוגבלויות. היה לנו עד עכשיו שלושה מפגשים מרתקים, גם בשאלה, שעסקו גם בשאלה מה זאת קהילה, איך מייצרים מדיניות דיור קהילתית לאנשים עם מוגבלות שכלית, איך מתמודדים, מה תפקיד של קהילה בהתמודדות עם משברים נפשיים. ומה שמעניין היום, בעיניי לפחות, זה שאנחנו עוברים למרחב חדש, למרחב הווירטואלי, שמעסיק אותנו כבר לא מעט שנים, אבל בעיקר כמובן בשנה האחרונה, בתקופת הקורונה, ובעצם ננסה לשאול מה זה קהילה וירטואלית עבור אנשים מוגבלויות. באיזה מקום המרחב הווירטואלי, המרחב האינטרנטי, הוא מרחב שיכול לתת הזדמנויות ליצירת קהילתיות עבור אנשים מוגבלויות, באיזה אופן זה נעשה, וכך הלאה. יש לנו שני מרצים, מרצה ומרצה נפלאים, אני בטוח שיהיה מעניין. אני בטוח, אפרופו וירטואליות וכך הלאה, שזה לא תקופה קלה בכלל הקורונה, אבל גם הימים האחרונים לכולם, אז אני שמח שבכל זאת מצאתם את הזמן ואת הסבלנות ואת הקשב להגיע לפה, אז תודה רבה. המרצה הראשונה שלנו זאת נעמי ביטמן, נעמי, דוקטורנטית במחלקה לתקשורת ועיתונאות באוניברסיטה העברית. זה גם המקור להזכיר, גם להגיד תודה לתמר שפניאר וגם להזכיר לנו, שכמו כל מפגש של המרכז, המפגש הזה מתומלל על ידי תמר, ושום הוא צריך ללחוץ על כפתור סיסי, כמו שאורז הסביר לפני כן בצ'אט, וזה גם מקום תודה, שוב להגיד תודה לאוז, הרכז שלנו, נילי ברויר, ענת גרינשטיין ושירלי ורנר, שכולם ביחד חיים כל אחד ואחת על הפעילות במרכז. תודה רבה, ושיהיה לנו בהצלחה. הפורמט הוא כזה, אני רק אזכיר לנו, נעמי ודני, שאחר כך אני אציג אותו, ירצו חצי שעה, ואז יהיה לנו זמן לפתוח את הדיון לשאלות. אני מזמין אתכם לכתוב את השאלות שלכם, מיירות שיש לכם כבר בזמן ההרצאות, בתוך הצ'אט, וזה גם יעורר דיון, יעורר מחשבות, ולפחות חלק מהדברים אנחנו ניקח ונעלה אחר כך בהמשך בחלק של הדיון. אז בהצלחה, נעמי, הבמה שלך. תודה רבה. תודה רבה, אתה מתלגת. כולם רואים? כל בסדר? אוקיי, אז שלום לכולם. היום אני הולכת לדבר על אחד מפרקי עבודת הדוקטורט שלי, פרק קרוב ללבי במיוחד, והלוואי והייתי עושה את זה בזמנים קצת יותר רגועים, אבל ההשגה חייבת להימשך כנראה. הפרק הזה עוסק בפרפורמנס אקטיביסטי במדיה חברתית, כלומר רשתות חברתיות דיגיטליות, של אנשים עם מוגבלות, שמבחינה תקשורתית, מבחינה רפואית, היא מוגדרת מוגבלות תקשורת, ואנשים שמתמודדים איתה יכולים להשתיר אותה. תכף אני אתחיל לפרק את הדברים האלה לגורמים. אני אתחיל ולומר שהמחקר הזה הגעתי עם רקע משמעותי בעצמי, כאקטיביסטית עם נקוד שמיעה, שרוב הפעילות הזו הייתה במשך שנים גם אקטיביזם ברשתות חברתיות, למשל בתוכנית סמן של הג'וינט שהייתה בחיתוליה, בוועד המנהל של בקול, בכל מיני משגרות בארץ ובעולם. וכל הפעילות הזו בעצם השאירה אותי בסוף עם איזושהי תחושה של קצת החמצה, שלא הייתי בטוחה בעצם לאיזה קהילה אני שייכת וכמה אני באמת תורמת לקהילה הזו. והרבה מהרעיונות באמת מרתקים שהיו לי מהמרואיינים במחקר הזה, הצליחו לסגור לי מעגל ברמה האישית מעבר לתרומה התורתית של המחקר.
אני הולכת לדבר על קהילה מתוך נקודת המבט של היחיד. כלומר, איזה יחסים היחיד מנהל עם הקהילה הזו, איך זה משתנה בנסיבות שונות. ומאחר אני הולכת לדבר על אקטיביזם, המשמעות של אקטיביזם לצורך ההרצאה הזו הוא פעילות כלשהי לקידום שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, הכרה בקהילה המוחלטת של אנשים עם מוגבלות, על ידי אנשים שהם לא מה שנקרא אקטיביסטים מקצועיים, כלומר הם לא מועסקים בשכר במקום עבודה מסודר ומקבלים שכר עבור העבודה האקטיביסטית שהם עושים. נתחיל לדבר קצת על פרפורמנס. פרפורמנס הוא מונח די משמעותי בלימודי מוגבלות בכלל. יש לו הרבה מאוד משמעויות, חלקכם בטח שמעתם אותו מהקשרים אומנותיים כאלה ואחרים. לצורך העניין במהות, פרפורמנס הוא בעצם סוג של ביצוע של המוגבלות כאיזשהו תפקיד חברתי, כאשר המוגבלות נתפסת בהקשר הזה כזהות נזילה, שהיא משתנה לפי הקשרים שונים, לפי אינטראקציות עם אנשים שונים, ובעצם מדובר במוגבלות כתפקיד חברתי, שיש לו מטען תרבותי וציפיות שכל פעם מולבשות עליו, כשזה מתקיים תמיד ביחס לחברה של אנשים ללא מוגבלות, שהרבה פעמים נותנים תפקיד די צפוי ומסורתי לאנשים עם מוגבלות. חשוב לזכור, יש פה איזושהי משוואה. ברגע שיש לנו בצד אחד פרפורמר, מי שמבצע את הזהות הזו, את התפקיד הזה, בצד השני יש לנו קהל. אנשים שמסתכלים על הפרפורמנס הזה, שופטים אותו, בוחנים אותו, ובעצם מחליטים האם הוא מוצלח יותר או פחות. הדבר הזה מתקיים ביתר סט שמדובר ברשתות חברתיות באינטרנט. במדיה חברתית, אנשים בעצם יכולים לבחור איזה צד שלהם להציג בכל זמן נתון, כשהם לוקחים בחשבון שאיכשהו מישהו תמיד מסתכל עליהם. יש אלמנט מאוד מאוד בסיסי כחלק מהמאפיינים הטכנולוגיים של הפלטפורמות הדיגיטליות של נראות. ולכן כשאנשים בעצם בוחרים איזה עצמי במרכאות, אם לשאול מהתיאוריה המפורסמת של גופמן, להציג בכל רגע נתון, הם מחליטים לפי האינטרסים שלהם באותו רגע, הקהל שלהם באותו רגע, ועוד דבר שנקרא קהל מדוויין, כשלמעשה צריך להבדיל בין פרפורמנס שנערך בעולם הפיזי לבין כזה שמתקיים בעולם הווירטואלי. בעולם הפיזי הרבה יותר קל לנו כאנשים באופן כללי להציג פרפורמנס שונה לכל מיני קבוצות אנשים שאנחנו מכירים, מהקשרים שונים בחיים שלנו, מתקופות חיים שונות. חברים שהיו אותנו בצבא, ביסודי, במשפחה שלנו, הבוס מהעבודה, כל אחד רואה בעצם צד אחר שלנו. בעולם הפיזי אין שום בעיה לעשות פרפורמנס כזה בכל זמן נתון. הבעיה היא שברגע שנכנסים לרשתות חברתיות, בעיקר פייסבוק, הרבה פעמים כל האנשים האלה נמצאים באותו מרחב. ואז זה מאוד מאוד מסבך את כל הפרפורמנס שלנו, והופך אותו למשהו שצריך להכיר אותו מהמשמעות שלו הרבה פעמים. עכשיו נדבר קצת על אקטיביזם במדיה חברתית. באופן כללי, הנושא הזה כולל שני אלמנטים מאוד בסיסיים, שיש להם מיקוד באמת חסר תקדים בבן אדם אחד. הראשון, כמו שאמרנו קודם, הוא נראות. הנראות הופכת לקריטית במרחב שמישהו תמיד מסתכל עליך בו, בעיקר כשמדובר בקבוצת מיעוט, קהילה מה שנקרא מוחלשת, שבעצם המטרה שלה בפעילות אקטיביסטית זה ממש להזיז את עצמם על שוליים למיינסטרים. ובשביל לעשות את זה, היא צריכה להגביר את הנראות שלה באופן רחב יותר, באמצעות כל מיני נוכחות וגיוס של אנשים אחרים מהציבור הרחב יותר לפעילות הספציפית שלהם. האלמנט השני הוא פרסונליזציה. דבר שבא לידי ביטוי בכל מיני דברים, אבל בעיקר במאפייני הזהות הספציפיים של אקטיביסטים,
שעושים את השימוש כדי לקדם את הנראות בין היתר של עצמם, ותכף נבין למה, בחברים ובעוקבים הספציפיים שיש להם בפרופיל, ויותר מהכל במסרים שהם מעצבים באופן אישי. כל אלה בעצם נועדו לגייס אנשים אחרים וליצור נוכחות מוגברת במרחבים דיגיטליים, כדי לעשות שימוש באמצעי שהיום הוא החזק והפופולרי ביותר, הוא מדיה חברתית, הסיפור האישי. בעצם יש פה מה שנקרא להפוך את האקטיביזם לדבר אישי. לוקחים בן אדם אחד מקהילה מוחלשת, שמים אותו במרכז, על זרקו הוא עליו, הוא מספר את הסיפור האישי שלו, אבל צריך לזכור שתמיד ברגע שיש סיפור אישי, יש השלכה על קהילה שהוא צריך לייצג אותה בהרבה מובנים. כשמדובר באקטיביסטים ומוגבלות, כמו תמיד, המצב הולך ומסתבך. כמו בכל סוגיה פוליטית, תרבותית וחברתית שקשורה למוגבלות, גם כאן יש עניין מרכזי של נגישות. באופן כללי, בספרות האקטיביסטית יש ביקורת על אקטיביזם במדיה חברתית. בתפיסה מיושנת זה נראה כמו משהו שהוא סוג של אקטיביזם לצלנים, משהו שצעירים עושים כי אין להם באמת את הכוח ואת הרצון להשקיע באקטיביזם אמיתי במרכאות, כלומר משהו בעולם הפיזי, לעמוד ברחוב עם שלטים, עם מגפון, כל הסיפור הזה, אז הם פשוט עושים את זה במדיה חברתית. הביקורת הזו מאוד בעייתית בכל מיני רמות, אבל בעיקר כשמדובר באנשים עם מוגבלות, מהסיבה הפשוטה שאקטיביזם כזה מהסוג הישן, הוא בדרך כלל לא נגיש להמון אנשים עם מוגבלות. עם זאת, צריך לשאול גם מה קורה ברשתות חברתיות כזירה אקטיביסטית. ידוע לנו שבשנים האחרונות הפלטפורמות הדיגיטליות הולכות ונהיות יותר ויותר נגישות מבחינה טכנולוגית. נשאלת השאלה, האם די בנוכחות של אדם שביכולת שלו להיכנס למרחב, לראות את כל המידע שקיים בו, להבין אותו, בכדי לסמן וי על נגישות, ולהסתכל על כל הדבר הזה בצורה בינארית, של מרחב נגיש או לא נגיש. במקום זאת, אני מציעה להסתכל על זה מנקודת מבט קצת יותר רחבה, לא שחור ולבן, אלא הרבה יותר שטח אפור, ולשאול מה למשל קורה לאדם שרוצה לספר את החוויות האישיות שלו, על המוגבלות שלו, כשרוב החברים והעוקבים שלו או התוכן שלו בפיד מייצגים חברה של אנשים ללא מוגבלות, האם הבן אדם הזה ירגיש בנוח לשתף את הסיפור שלו עם המוגבלות שלו? מה התגובות שהוא יכול לקבל? האם באמת יש פה סביבה מכילה ולא שיפוטית? ויותר מהכל, לא אייביליסטית? לא בטוח. לתוך ההקשר הזה, נכנס אלמנט משמעותי נוסף, סוג המוגבלות. מה קורה במדיה חברתית שבמידות רבות היא צורת התקשורת הדומיננטית ביותר בתקופה שאנחנו חיים בה, לאנשים שהמוגבלות שלהם מאופיינת מנקודת מבט רפואית כמוגבלות תקשורת. האם יש לזה איזושהי השפעה על הביטוי האקטיביסטי שלהם? האם יש השייכות שלהם לקהילה או להימנעות מהשייכות לקהילה? איזשהו משקל במצב הזה. ואם אפשר להסתיר את המוגבלות הזו, גם אם במחירים שהם כבדים מנשוא, כמו שנראה בהמשך, במרחב וירטואלי שמאפשר הסתרה רק עד לנקודה מסוימת, מה זה עושה לאקטיביזם של היחיד? ואיך זה משפיע על היחסים שלו עם הקהילה? כדי לענות על השאלות האלה, ערכתי מחקר איכותני, שבעצם מדובר על איסוף נתונים עבור כל עבודת הדוקטורט, ולא רק עבור הפרק הספציפי הזה. הנתונים האלה התבססו על 31 ראיונות עומק, חצי מובנים, בני כשעה וחצי, שעתיים וחצי בממוצע, חלק פחות, חלק יותר, ברובם פנים על פנים, בחלקם וואטסאפ, עם שלוש קבוצות, כדי שמיעה, מגמגמים ואוטיסטים, כאשר שבעה מהמוריינים מילאו בנוסף כמה ימים לפני הרעיון שלהם, יומני תיעוד דיגיטליים,
של 48 שעות עד 72 שעות של כל הפעילות שלהם במדיה חברתית. ממש לפי שעות, לפי פלטפורמות, כל הדברים שהם עשו שם והם מסוגלים לזכור. כל הנתונים האלה נותחו נתוח תמטיים וכוון תיאוריה. מהמחקר עלה איזשהו תהליך קבלת החלטות שממוקד באדם היחיד וביחס שלו לאקטיביזם ולקהילה על בסיס שלושה שלבים. השלב הראשון מתחיל במחשבה. איך אנשים תופסים מוגבלות, אקטיביזם של מוגבלות ואקטיביסטים ומוגבלות? השלב השני מתבסס על השלב הזה והולך צעד אחד קדימה לכיוון הנאה לפעולה. מה מניע אנשים לעסוק באקטיביזם במדיה חברתית או להימנע מזה? והשלב השלישי מתבסס על שני השלבים הקודמים ומגיע לנקודת הסיום, המעשה עצמו, עיצוב ופרפורמנס במדיה חברתית. בעצם כל השלבים האלה קשורים אחד לשני, שהם בעצם מתבססים על שני אלמנטים מרכזיים. הראשון הוא תפיסה עצמית כאנשים עם מוגבלות, בין אם מדובר כמוגבלות כאיזשהו רעיון כללי, בדרך כלל מוצב על ידי תפיסות אייבליסטיות, ובין אם מדובר במוגבלות הספציפית של כל אדם. והאלמנט השני הוא עוצמת הפחד מסטיגמה בעת חשיפה אפשרית של המוגבלות הזו. נתחיל בשלב הראשון. באופן לא מאוד מפתיע, הייתה הסכמה גורפת על כך שאקטיביזם של מוגבלות זה דבר חשוב. אבל מכאן היו הבדלים משמעותיים אצל אנשים, לפי רמת הניסיון שלהם באקטיביזם. מי שיותר חי בשלום עם המוגבלות שלו, אפילו תפס אותה בצורה יותר חיובית, גם נטה יותר לקחת חלק בקהילה וירטואלית, היא פחות טעימה עליו, או יותר נכון באלמנט הווירטואלי של קהילה, כי חשוב לומר, אין באמת עולם וירטואלי לעומת עולם פיזי, אלה שני ממדים שונים של אותו עולם שאנחנו חיים בו. ואותו אדם גם הסכים נטה יותר לקחת חלק בפעילות ציבורית, כלומר, להיות זה ששם את עצמו במרכז, והזרקור מופנה אליו. אם נחזור רגע למה שאמרנו קודם על ההפיכה של אקטיביזם לאישי, בסוף קהילה מורכבת מבודדים. הם בוחרים האם וכיצד להשתייך אליה, והם מתחזיקים אותה כל הזמן. לכן אי אפשר לדבר על הקהילה בלי לדבר על היחידים. עוד היבט מאוד משמעותי הוא התפיסה של אנשים עם מוגבלות מסוימת, את הרעיון של קהילה כקונספט בכלל, שזה היה משהו שמאוד מאוד הבדיל בין המוגבלויות הנחקרות במחקר הזה, למרות שלא הייתה כוונה להשוות ביניהן, כי אי אפשר. למשל, אוטיסטים דיברו על קולקטיב, ממש זהות אוטיסטית חזקה וקהילה מאוד מאוד חזקה, בעיקר בהקשרים אקטיביסטיים, אבל לא רק, אלא פשוט קהילה שמאפשרת לחברים בה להרגיש טוב עם עצמם אחרי שנים שבעצם סימנו אותם מבחינת השיח כאיזשהו איום על העולם, מדברים על אוטיזם כמשהו שצריך למצוא לתרופה. לעומת זאת, כדי שמיעה, היו באיזשהו קונפליקט עם הקהילה החירשת, שהיא נתפסת כאיזושהי קהילת על, בגלל השוני הנרטיבי והתקשורתי בין שתי הקהילות האלה, שבעצם מתח איזשהו קו מפריד. אבל ללא ספק, המקרה המורכב ביותר היה של המגמגמים, כמו שנראה בציטוט של מיכאל. הקהילה של המגמגמים, בסוף, בכל העשרות האלפים שיש, הרוב הם לא מגדעים, רמות הגמגום שונות. יש כאלה שלא תופסים את עצמם בתור מגמגמים, וזה בסדר גמור. יש כאלה שלא רוצים לדבר עם אף אחד מזה, זאת אומרת, נכנסים לסרטים עם עצמם. היום הטכנולוגיה גם מאפשרת, וזה מגיע למדיה דיגיטלית, את הקשר למה שפעם לא היה. פעם היית לבד באיזה יישוב קטן. היום אתה יכול ליצור קשר. אז יש קהילה וירטואלית, הרבה לפני שהיא פיזית, כי פיזית לא היה. ולא בגלל שלא הגעת אליהם, אבל מאוד קשה להגיד
אני מגמגם. עוד איבט מאוד משמעותי שעלה בשלב הזה היה התפיסות של מאפיין המדיה החברתית מבחינה טכנולוגית, בעיקר פייסבוק, שנתפסו כמרחב שלא באמת מאפשר העמקה מספקת בשיח על מוגבלות. הרבה פעמים מוגבלות, חוויית חיים של מוגבלות זה משהו הרבה יותר ריאליסטי ומורכב על אחת כמה וכמה מוגבלות שאפשר להסתיר אותה. לעומת הייצוגים שהם בדרך כלל קיצוניים, בעיקר בפייסבוק, של מוגבלות ממש כשחור ולבן. למשל, נכי העל מהנכי האומלל בסגנון הזה. ואז אם נחזור רגע לשאלה הפתוחה מקודם, על נגישות כשטח אפור כמשהו מורכב יותר. כמה באמת יכולה לאפשר פלטפורמה שמייצגת דימויים כל כך קיצוניים של מוגבלות, נגישות ברמת השיח? כששואלים את השאלה הזו, צריך להיכנס גם למאפיינים עצמם. למשל, פלטפורמות שמייצרות קהילה, בעיקר הפייסבוק, שמאוד מתגאה בזה שיש לה מרחבים יהודיים לקהילות, בסופו של דבר, כל המרחבים האלה הם קבוצות סגורות, זה מרחבים פרטיים. בדרך כלל אנשים מרגישים שם הרבה יותר בנוח, לעומת מרחבים ציבוריים, כמו שיתוף פוסט אישי. ואז אפשר בעצם לראות פה אולי איזשהו שיתוק של הדרה של משהו שקיים במרחב הפיזי, הדרה של מוגבלות במרחב הציבורי, רק שפה זה עובר גם במרחב הווירטואלי. השלב הבא בתהליך הוא מניעים לעיסוק באקטיביזם במדיה חברתית או להימנעות ממנו. המניעים האלה משקפים כולם, לא משנה מה הם יהיו, מעין חישוב אישי שכל אחד עושה עם עצמו, של סיכון לעומת רווח כתוצאה מחשיפת המוגבלות במדיה חברתית. כשחוזרים לרעיונות של נראות, הפיכת המאבק לאישי וחיבור לקהילה, מוגבלות שאפשר להשתיר אותה משלבת גם אלמנט מאוד משמעותי של בושה. כתוצאה משנים של טפטוף ערכים אייבליסטיים כאלה ואחרים, שבעצם גורמים לאנשים הרבה פעמים להתבייש ולהשתיר את אחד האלמנטים הכי בסיסיים שלהם, התקשורת עם העולם, וזה יכול להוביל לתגובות מסוגים שונים. אצל אקטיביסטים, הסיכון הפרטי בסטיגמה היה מבחינת החישוב שלהם נמוך משמעותית לעומת הרווח החברתי הפוטנציאלי, שמבחינתם היה לסייע לילדים או צעירים עם מוגבלות דומה לחיות בחברה נגישה ומכילה. כלומר, אני אעבוד היום כדי שאנשים אחרים לא יעברו את מה שאני עברתי, ויש פה איזושהי ראייה של חיבור לקהילה במובן יותר עמוק, כזה שדורש מעורבות אקטיבית בזה. זאת אומרת, אני לא רק שייך, אני צריך לתרום את חלקי. אפשר לראות את זה בשני ציטוטים שאני מאוד אוהבת, של אקטיביסטים צעירים. הראשון זה אקטיביסט אוטיסט. הלמה הזאת של הסימפטומים של התנהגויות גובה מאיתנו מחיר מאוד כבד. זה מעייף, זה מתיש. רוב האוטיסטים מוכנים גם עם דיכאון. הרבה מהאוטיסטים תוחלת את החיים כל כך נמוכה, כי יש אחוז התאבדות גבוה מאוד של אוטיסטים, בעקבות הלמה הזאת של הדברים. להעלים, לטפל ולרפא, ולאמר, אל תעשה את זה, זה לא מתאים. פשוט הוא מפנים את ההתנהגויות האלה, כאילו הוא מכניס אותן פנימה, וזה לא עושה טוב. זה הדברים של האקטיביזם האוטיסטי. וציטוט נוסף של אקטיביסטית מגמגמת צעירה, אחת הבודדות אני חייבת לומר. כילדה לא הכרתי אף בן אדם עם גמגום. לא ידעתי שיש עוד אנשים שמתמודדים עם אותו הקושי. אם היה לי מישהו אז, כמו שאני עכשיו, עבור ילדים אחרים, זה יכל לשנות לי את החיים. זה יכל לחזק אותי אולי, לתת לי יותר ביטחון, לרצות אולי לשאוף יותר. אבל היה לי את זה, הרגשתי לבד. והייתי גם בתחושות שלא נעים לך עכשיו לספר להורים או למשפחה שמישהי בכיתה החליטה לעשות עליי חרם. אין לי מי לחלוק את זה. כי לא, אף אחד לא מבין, לא מסוגל להכיל.
זה היה קשה. אז היום אני פה במטרה לחזק, וכן אני רוצה את אותם ילדים ולהורים שירצו לשמוע איך לעזור לילדים. לעומת זאת, היו גם אנשים שמבחינת הסיכון האישי שלהם, סיכון מבח, הסיכון הפרטי בחשיפה לסטיגמה, כמיעוט בחברה היבליסטית, בסופו של דבר אנחנו חייבים לזכור שהנטייה הטבעית כביכול, היא באמת להיות מיעוט שמדכאים אותו, בעיקר כשמדובר בתקשורת. ואז ברגע שמחדירים לאנשים במשך שנים שהם צריכים להתבייש ולהשתיר את מי שהם, מן הסתם החיבור שלהם לקהילה יהיה יותר נמוך. הם ירגישו לבד, הם ירגישו שהם מיעוט. ואז אם יש חוסר שייכות לקהילה, אז הם גם לא רואים איזושהי מחויבות או שייכות, ואז לא יכולים לראות גם איזשהו רווח פוטנציאלי. השלב השלישי והאחרון בתהליך הוא עיצוב הפרפורמנס האקטיביסטי ומדיה חברתית. השלב הזה בעצם משקף גם את התפיסות, גם את המניעים, ובעיקר היחסים בין היחיד לקהילה. דיברנו קודם על חשיבות הפרסונליזציה וההפיכה לאישי, כשמדובר בנראות של קהילה מוחלשת. באופן אסטרטגי, שיתוף תוכן במדיה חברתית בדרך לסיפור אישי, לפי המבואיינים, זה משהו שצריך להתבצע בצורה מאוד מתוכננת, מדויקת ומוקפדת, עם מטרה מאוד ברורה שטוענת לקהילה הרחבה, ואפילו לכלל החברה. לא מדובר פה בשיתוף בשביל השיתוף, לקבל לייקים או תשומת לב. זה לא מקרה כאן. ועוד דבר יותר משמעותי שעלה כתוצאה מהרעיונות, היה הנטייה החוזרת על עצמה לדבר על אקטיביזם של מוגבלות כעניין חברתי ולעניין פוליטי. ופה אני רוצה קצת להתעלות באילנות גבוהים יותר מה שנקרא, צריך להסתכל על אפשרים היסטוריים של לימודי מוגבלות, על כל מעמקי זכויות האזרח, למשל בארצות הברית ובבריטניה. אלה מעמקים שהשורשים שלהם פוליטיים בצורה מובהקת. ידוע ונכתב רבות על כל המטען הפוליטי שמוצמד לגוף הנכה, כדי לתחזק את כל מערכות הדיכוי שקיימות בעולם ההיבליסטי. ואז ברגע שכל הזמן יש נטייה לדבר על הקהילה החברתי, קודם כל זה ממזער מהעוצמה של החשיבות של זה, ושנית, זה גם יכול להעיד על אקלים חברתי ותרבותי מאוד מאוד בעייתי בחברה הישראלית, שאומנם נכתב ונאמר רבות על כמה היא שמרנית, היבליסטית, כמה קשה לשנות בה את היחס לאנשים עם מוגבלות, אבל זה היבט מאוד מאוד משמעותי של כל הדבר הזה. וכדוגמה אפשר לראות את הדברים שאמר מיקי, אקטיביסט כבד שמיעה. החוויה הזאת של להיות כבד שמיעה זה משהו שאני כן אשתף. אני מרגיש שדבר ראשון זה ניטרלי, זה לא מציג איזושהי דעה פוליטית או משהו. ויש בזה משהו אישי, כולם יכולים להזדהות איתו. אבל לא הלכתי לגן עם הילד ונזכרתי בגננת שהייתה לי כשהייתי ילד כבד שמיעה ולמדתי לדבר. אלה פוסטים שאני פחות מתחבר אליהם, לא צריך לשתף את כל עם ישראל. אני כאן אשתף פוסטים על התמודדות שלי, מהטעויות שאני עשיתי, שאחרים ידעו איך לשפר אצלם. ברגע שזה משהו שהוא סתם שיתופי, בשביל לעשות לייקים או להשיג שיירים וכל מיני דברים כאלה, זה לא מדבר אליי. עוד דבר משמעותי שעלה בשלב הזה, הוא שאנשים שלא הגדירו את עצמם כאקטיביסטים בצורה מובהקת, כלומר לא נתנו באמת לפרפורמנס ציבורי של אקטיביזם של מוגבלות, מצאו דרכים שונות לנצל את הפלטפורמות האלה, לתמוך ולהראות שייכות בקהילה שהם השתייכו אליה, או היו קונפליקטואלים מבחינת השתייכות עליה. למשל, השתתפות אינטנסיבית במשך שעות בקבוצות סגורות בוואטסאפ או בפייסבוק, תגובות, דיונים, תגובות לפוסטים, כל הדברים האלה, ממש הנכחה גם לא מובן המילה של המוגבלות והחוויה של המוגבלות הזו, או אפילו דיווח על תוכן פוגעני שהם ראו כלפי הקהילה או כלפי מישהו מהקהילה,
עכשיו, אלה אקטים שהם פרטיים לחלוטין, זה לא ציבורי. דיווח על תוכן פוגעני זה משהו שמתקיים בין האדם לבין המערכת של פייסבוק. עדיין מדובר פה באקטים של התנגדות. הם אמנם קוראים באופן לא ציבורי, אבל הם לא פחות אקטיביסטים. זה איזשהו סוג של שימוש בפלטפורמה שהיא לא בהכרח נגישה, אם דיברנו על זה קודם, כדי ליצור את מה שנקרא אקטיביזם מותאם אישית, כזה שלא מסכן אותם מצד אחד בסטיגמה, אבל מצד שני כן מאפשר להם לתרום את החלק שלהם לקהילה ולתחזק את השייכות שלהם אליה. אם נקשור את כל הדברים האלה ביחד, אפשר לראות עם כמה יחסי יחיד קהילה הם משמעותיים להקשר הזה. הם למעשה אלה שקובעים איך ינהג היחיד בהקשרים אקטיביסטיים במדיה חברתית. בצד החיובי אפשר לראות איך רשתות חברתיות באינטרנט בעצם מאפשרות הרבה יותר דרכים ממה שנדמה לקחת חלק בקהילה באופן ציבורי או באופן פרטי וכל מה שאינה על הרצף בין לבין. לעומת זאת, הפלטפורמות האלה בסופו של דבר הן יכולות לשעתק יחס בעייתי למוגבלות, כמו מידור מהמרחב הציבורי הווירטואלי, או חוסר נגישות ברמת השיח והנרטיב. ובסופו של דבר אפשר לראות שתמיד הדואליות הזו של יחיד וקהילה, תמיד מקיימים איזשהו תפקיד, נמצאים באיזשהו יחס אחד עם השני, גם אם מדובר בתחושה אישית, כלומר, לפעמים אני מיעוט, לפעמים אני חלק מקולקטיב, זה משתנה לפי הנסיבות והקהל, וגם כחלק מפרפורמנס. שוב, ברגע שיש סיפור אישי, אקטיביזם בסופו של דבר צריך להיות אישי, ככה הוא הופך ליעיל ביותר, אבל תמיד ברגע שיש סיפור אישי ויש מישהו אחד שמספר אותו, הוא תמיד מייצג באופן לא מדובר גם את הקהילה שלו, במובנים מסוימים. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה, נעמי. מרתק, לי לפחות זה מעלה המון שאלות. אנחנו נמתין, כבר כתבו בצ'אט כל מיני שאלות, אנחנו נמתין עם השאלות ועם הדיון, לאחר ההרצאה של דני, שנראה לי תתחבר לזה בהמון צורות, ישירות ועקיפות. אז דני, אני לא שאל אותך איך מבטאים את השם, גרמייז? גרמייז. גרמייז, הנה, אפרופו אינטרנט, אני רק מכיר אותך מהאינטרנט. אז... אתה מכיר אותי לבוש או לא לבוש, זאת השאלה. זה כבר, אתה נכנס להרצאה שלך עכשיו. פעיל חברתי ומנהל קבוצת אני נכה וסקסי, שידבר על סקס אחר, קהילת אנשים עם מוגבלות מדברים על מיניות. הבמה שלך, דני, אני אגיד לך 5 דקות לפני כן. בסדר? שנגמר הזמן. סבבה, אז אני דני גרמייז. תמר כבר מכירה את השם שלי. אני גר ביבנה ואני שומע בחצי שעה האחרונה המון בומים של עירותים, אז אני מקווה שהזעקה לא תקטע את ההרצאה הזאת. כמה מילים עליי, אתם לא רואים, אני יושב בכיסא גלגלים אמונה, אני פגוע חוט שדרה, גם ידיים וגם רגליים, אבל אני לא נולדתי ככה, קודם כל הייתי הרבה יותר קטן, משהו כזה. וגם לא היו בכיסא גלגלים, היו בעיות נגישות של בכניסה לשחלה. בגיל הייתי סך הכל בחור לא ספורטיבי ולא אתלטי, אבל סך הכל הייתי בחור די בריא עד גיל 23, ואז התפרצה אצלי מחלה גנטית שובבה בשם נוירופיברומטוזיס, שהמשמעות שלה בגדול זה מפעל התנחלות של גידולים שפירים שהקימו מאחזים בלתי חוקיים על עמוד השדרה שלי, מה שגרם להמון בעיות של ספסטיות וקשיים ללכת וקשיים לעמוד וקשיים פשיטה על הסוגרים. שנייה אחת אני רק מסדר כאן משהו בתצוגה. הרבה יותר טוב ככה. אז הפכתי תוך זמן קצר
נגיד מסוברו משפחתית סבירה, מודל 78, תוך איזה חצי שנה, שנה הפכתי לסוסית המקרטעת, עם דליפות שמן שלא סוחבת בעלייה, וגם לא במישור, ובסופו של דבר מצאתי את עצמי בבית לוינשטיין, היה לי בסוף ניתוח להוצאת כמה גידולים מעמוד השדרה, ומצאתי את עצמי בבית לוינשטיין. ושמה, סליחה, פשוט המון בומים, זה כל פעם עשיתי את התשומת לב. ואז במהלך כל תקופת ההידרדרות הזאת, ואחר כך תקופת האשפוז והשיקום, הייתי בתהליך איטי והדרגתי של להפוך ליותר ויותר נכה. זה לא כמו תאונת דרכים שהפכה מ-100 ל-0 ומ-0 ל-100, אלא תהליך הדרגתי שהשיא שלו היה באמת להגיע לבית לוינשטיין ולמצוא את עצמי במצב שאני בעצם מוגבל ומשותק ומטופל וברמה של חוסר שליטה על הסוגרים ולעזרה במקלחת וקטטרים וכל הדברים הנפלאים של בית חולים. וכשהשתחררתי, אני זוכר, הצטברו אצלי המון סיפורים ומחשבות וחוויות מהאשפוז שם, בבית לוינשטיין. כי אני בתור הבן אדם יוצר וכותב, זה פשוט נראה לי כמו, פשוט היה סרט מה שהלך שם. זה נראה לי פשוט כמו סרט מוזר שהחיים בבית לוינשטיין היו שונים כל כך מהדימוי האפל והקודר של צמחים ותאונות דרכים וחיילים פצועים. ודעתי שאני חייב לספר על זה. אז פתחתי בלוג בפלטפורמה שהייתה חדשה בזמנו ב-2003, ישראבלוג, ולבלוג קראו Sit Down Comedy. ושם שיתפתי בחוויות וסיפורים מהאשפוז שם בבית לוינשטיין, בצורה אבל אחרת, בצורה קומית. ומה שקרה זה שמה שמבחינתי היה איזשהו ניסיון להוציא מהסיסטם ולשפוך כל מיני חוויות שהצטברו אצלי, זה הפך, יצר לי מין קהילה קטנה כזאת, כי שם חוץ מלכתוב יש גם דף התגובות. זה בעצם היו מגיבים קבועים, והיה דף תגובות של פינג פונג, שאנשים בדם אחד מגיב, והוא מגיב לו, והוא מגיב לו, ואז הייתה מין קהילה קטנה כזאת, של בן אדם שלא קוראים לו דני, קוראים לו ווקמן, אוקיי? זה היה הכינוי שבחרתי לעצמי. ובעצם היה לי מין זהות, כמו שהפרפורמנס שלי, הוא לא היה של דני, אבל גם לא ממש היה של אדם נחה. לקח לי איזה כמה חודשים עד ששיתפתי באמת, מה הביא אותי לבית לוינשטיין. הכל היה מאוד הדרגתי, אני אהבתי את המסתורים, כלומר לשתף את מה שאני רוצה, אבל בקצב שלי ולפי החוקים שלי. והפלטפורמה הזאת אפשרה את זה. וכשגמרתי, כשקצת התעייפתי מהכתיבה הזאת, כשכבר לא רציתי להיות עם אותו ווקמן נחה, סיימתי את הבלוג הזה ופתחתי בלוג אחר, עבר מספיק זמן, אני יכול כבר לשתף אותו, קוראו לו מיקרו קוסקוס. ושם במשך כמה שנים טובות פתחתי לי מין פרסונה אחרת וכתבתי על מה שקורה בחיים שלי ועל חוויות ועל סיפורים ועל כל מיני אנקדוטות מהחיים, אבל לרגע אחד לא דיברתי על הנחות שלי. כאילו, היה לי מין פרסונה מאוד מאוד ספציפית, שבן אדם מאוד שנון, מאוד חד, ושגם היה מין קהילה קבועה של אנשים שהגיבו וכתבו, והיה מין שינויות, הלוך ושוב, אבל שוב, זה היה בחוקים שלי, לפי הכללים שלי, אני חשפתי מה שאני רוצה לחשוף. ובאותה תקופה אני גם... יצא שגם ניהלת, הייתי סגן מנהלת אתר ישראבלוג, ובעצם אז נחשפתי גם להמון בלוגים אחרים, ואני זוכר שאני זוכר ספציפית שאמרתי לזאת שעבדה איתי, שאני לא רוצה להתעסק עם הנחות יותר. אני רוצה בעבודה הקבועה שלי, בדיי ג'וב שלי, להתעסק בכל דבר שהוא לא קשור למוגבלות. ו...
במה שבאסקפיזם. רצה הגורל, וכמה שנים אחר כך אני מתעסק רק בנוחות ורק במוגבלות. ואחת הסיבות לעובדה שאני עכשיו כל כך שקוע בתוך הדבר הזה, זה היה שבסביבות 2011 הגוף שלי עוד פעם התחיל להידרדר, ונכנסתי לסבב נוסף של ניתוח ושיקום, ואחר כך עוד ניתוח, ואז עוד ניתוח חירום, ויצא בעצם שהייתי שנה שלמה במין משחק בין איכילוב לתל השומר. ושם גם פגשתי אנשים חדשים וצברתי חוויות חדשות, ועל הדרך מדי פעם גם הקמתי לתחייה את ווקמן, את הבלוג הישן, גם כדי לתת לעצמי קצת איזשהו מפלט מהחוויות האלה. איכשהו התגעגעתי למסתורים שהיה לי ווקמן, למרות שבזמן הזה אני כבר הייתי בחוץ עם הנחות שלי, היה לי כבר דף פייסבוק רגיל, כלומר משתמש בפייסבוק שלו, הצטלמתי עם הנחות שלי והראיתי את עצמי. ועוד מעט אני מגיע גם לנושא החשוב של הסקס, שלשמו התכנסנו. אבל למה שקרה, הדבר, לפני זה אני חשוב לי לספר שלאורך שנים תמיד היה לי בעיות של דימוי גוף, דימוי עצמי, גם לפני שהצטרפתי למשפחת הנחות. כלומר, בוא נדע על האמת, אני לא ברד פיט. כלומר, הפרצוף שלי הוא לא עושה יופי, אני יושב בכיסא גלגלים גדול, יש לי ידיים ככה כפופות, צוואר נטוי, אף ארוך, גבות עבות מחוברות, ובפורום המצומצם והאינטימי הזה, אני יודע גם שבהקלחות המשותפות בצבא, החבילה שלי אף פעם לא הגיעה למקומות הראשונים, גם כשהתקלחתי לבד. ועם הדבר הזה, ואז כשאתה מגיע לבית לוינשטיין, ואתה מגיע לתל השומר, ואתה נהיה נחה, ופתאום יש מאות ידיים שמלבישות ומפשיטות ורוחצות וממשמשות ודוחפות צינורות ואצבעות לכל מיני מקומות, זה ברור שזה לא עוזר לבן אדם להיות ג'יגולו בפוטנציה. ואז עברתי את כל הניתוחים האחרונים, וישבתי, הייתי מובטל, ישבתי בדירה החדשה הסחורה שלי ברמת גן, ונחשפתי לכמה תמונות מאוד מעניינות. התבקשתי לא לשתף את התמונות העירום, אבל יש לי כמה תמונות שהן מספיק מעניינות, אז אני אשתף. היי, זה לא מה שאתה לשתף. בבקשה, שנייה אחת בבקשה. משום מה זה לא עובד. אוקיי. אחרי הצנזורה שהפענו עליך לפני כן, אנשים חושבים שזה גם אנחנו קשורים לזה. כן. אוקיי, עכשיו לדעתי זה יעבוד. אם לא, אז... כן, אוקיי. אז נחשפתי לכל מיני תמונות, נגיד כמו אלה. התמונות המקוריות שנחשפתי להן זה תמונות ממרכז שיקום בשם פולס פלייס בבריטניה, שבו חברי המרכז עצרו מין לוח שנה שבו הם הצטלמו בעירום.
אוקיי? גם בשביל להביא כמה גרושים לטובת המרכז, אבל גם בעיקר בשביל לעורר מודעות למוגבלות ומיניות, להראות ששמעו, הגוף שלנו הוא אחר, אנחנו נכים, אנחנו שווים, הגוף שלנו, אבל הגוף שלנו לא כמו שלכם, אבל הוא סבבה כמו שהוא. וזה העיפי את הראש. הבנתי שאני לא לבד בתוך התסביכים האלה. הבנתי שיש עולם שלם, שיח שלם של אנשים עם מוגבלויות, יש בלוגים וסרטונים ופורומים ודפי פייסבוק של אנשים עם מוגבלות שרוצים להיכנס לפריים, רוצים להיכנס לשיח ולהגיד, וואלה, אנחנו נכים, אנחנו מוגבלים, הגוף שלנו לא כמו שלכם, אבל הוא סבבה כמו שהוא. הנה יש עוד כמה דוגמאות. יש כאן את ג'יליאן מרקדו. אני זוכר גם בערך באותו זמן, הזדמנתי לחוף הים בתל אביב, באיזשהו יום, והיה איזשהו מקום נגיש כזה, וירדתי ברמפה, ובהחלטה של רגע, החלטתי להוריד את החולצה, חשפתי את הגוף הלבנבן והשדוף שלי, ליד מאות אנשים אחרים, שמנים, רזים, שעירים, חלקים, שרירים, רופסים. שאני שם וקראתי ספר, ואף אחד לא עשה מזה עניין. יכול להיות גם עשיתי סיבוב דאווין כזה בטיילת, וואלה, הרגשתי מנצח, הרגשתי גדול. ובערך באותו זמן, הלכתי במסגרת העבודה כמנהל של אתרי אינטרנט לאנשים עם מוגבלויות, הלכתי לקורס מנהלי קהילות, ושם התבקשנו ליצור פרויקט ניסיוני, אז כל אחד צריך לבחור איזשהו משהו, ואני אמרתי, וואלה, אני הולך על זה עכשיו חזק, פתחתי קבוצת פייסבוק, קראתי לה אני נחה וסקסי, נקודה תף, כדי לא להדיר גם את הנשים, ווואלה, לא ידעתי מה יהיה, זה היה בעיקר פרויקט ניסיוני. אז שיתפתי את התמונה, בתור פוסט פותח, שיתפתי את התמונה הזאת שראיתי מפה דקה מחוף הים, וכתבתי שם, זה אני, בחור בין כמה הייתי אז, בין 35-36, גוף נכה, רזה, שדוף, אף כזה, חוליות כאלה וכאלה, חבילה כזאת, ולמרות כל התסביכים האלה, ולמרות כל התיק הרפואי שלי, אני מצהיר, אני נכה וסקסי. עכשיו תורכם. עכשיו, אני חשבתי שמה שיוביל משם זה שכל אחד מהאנשים האחרים יעלה את התמונה שלו ברמה המשתנה של חשיפה, ויגיד, זה אני איציק, זה אני שלומית, זה אני מוישה, אני נכה וסקסי, לתת איזושהי תחושה של נראות לגוף האחר, לגוף השונה. אבל מה שלהפתעתי קרה, זה שהחשיפה האמתית לא הייתה בתמונות, היא הייתה בתוכן. אנשים תוך זמן קצר התחילו לשתף בחוויות, במחשבות, בסיפורים, בדברים אינטימיים שהם לא בהכרח היו רוצים לשתף עם אנשים אחרים, אפילו לא הקרובים אליהם. נגיד, גם לא עם רופאה ולא עם עובדת סוציאלית ולא עם אחות, אלא דווקא עם אנשים מן מה שנקרא קבוצת השווים, אוקיי? שזה בעצם הכוח שלה. היו שם, כרגע יש שם משהו כמו, חיליון משהו משהו 600-700 אנשים חברים בקהילה הזאת, מתוכם יש כמה עשרות של הגרעין הפעיל, ויש שם, זה מדהים לראות, יש שם סטרייטים והומואים ולסביות, ואנשים עם זהות מגדרית לא ברורה ונהדרת, ויש שם אנשים עם מוגבלויות פיזיות ונפשיות וחושיות וקוגניטיביות, וכולם שם, וכולם משתפים. עכשיו, זה לא איזשהו משהו, זה לא קבוצת תמיכה, זה לא קבוצה של
אוי אתה גדול, אוי אתה, אוי אתה חזק, אלא באמת משתפים בחוויות שבעצם באות להעצים. תראי, אם אתם חושבים על זה, יש מאות אלפי אנשים, מיליוני בעצם אנשים בעולם, אנשים עם מוגבלויות שלא יכולים לבטא את המיניות שלהם. אם זה אנשים שהמגע היחיד שהם מקבלים בגוף הוא מגע טיפולי וסיעודי, אם זה אנשים שלא מסוגלים לבטא את המיניות שלהם בגלל עין עקומה ביקורתית שהם מקבלים מהסביבה, לפעמים אפילו מהמשפחה, או אנשים שפשוט לא מסוגלים לגעת בעצמם ולדעת מה עושה להם נעים, וזה יוצר הרבה תסכולים. אז הקהילה הזאת היא בעצם משפילה. זה מקום שהוא, עד כמה שהוא, עד כמה שפייסבוק הוא מקום מוגן, הוא מקום מוגן, הוא מקום פתוח, הוא מקום בטוח, שבו אפשר, כלומר, זה קבוצה סגורה, פרטית, שאפשר לראות אותה מבחוץ, ויש בה באמת המונים של אנשים, וזה מגיע בגלים, ויש תקופות שהן ממש פוריות, ויש תקופות שהן טיפה יותר איטיות, אבל תמיד, תמיד שמח שם, שהם אנשים שפשוט חוגגים את הגוף שלהם, את האחרות שלהם, את הם יכולים להתייעץ ולשתף, ולמרות יש לנו לא פעם ויכוחים על כל מיני נושאים, ואנחנו נגיע אליהם עוד איזה דקה, איזו תחושה נהדרת שפתאום אני נחשף לכל כך הרבה אנשים אחרים. אני בתור בן אדם, זה לא שאני ביישן, ושלא שיש לי חרדות חברתיות, אבל לא היה לי המוני חברים. בדרך הקהילה הזאת בפייסבוק נתוודעתי לכל כך הרבה אנשים נהדרים, שכל אחד, זה לא שלב חברים רק על בסיס המיניות או על בסיס השיח המיני, אבל זה עזר לי גם לגבש את הזהות שלי כאדם נכה, כאדם עם מוגבלות. לבוא ולהצהיר, אני נכה וסקסי, זה לא דבר מובן מאליו. ובכלל יש כאן שאלה שצריכה, שהיא אופיינית לא רק לי, אלא גם לכל אנשים בקבוצה. האם אנחנו סקסים וראויים למיניות למרות הנחות, זכות הנחות, עם הנחות? זה נוגע בזהות שלי כדני, שגם ככה היה בתסביכים עם עצמו, וזה גם נוגע בזהות של כל אחד. כלומר, איזה מקום הנחות תופסת? אז אם למשל היה לנו שיח על דיבורטיז, שלמי שלא מכיר, זה תופעה של אנשים שנמשכים למוגבלות. כלומר, הרבה פעמים זה בהקשר של קטיעות, של נשים קטועות, אחרי שאנדילי ברויר תוכל להרחיב על זה בגדול. אבל היה על זה ויכוח שלם. האם אנחנו, האם בן אדם שנמשך למישהו אחר, בגלל המוגבלות שלו, האם אנחנו צריכים לראות בזה משהו דוחה או משהו מושך? שזאת שאלה. כלומר, זה בעצם, האם זה מעצים אותנו או מקטין אותנו לגוף בלבד? אין לזה תשובה חד משמעית. דברים אחרים שהיו במסגרת הקבוצה, זה, אם כבר מדברים על זהות, שבן אדם הוא גם אדם עם מוגבלות, והוא גם, הוא גם גיי, או איפשהו בסוג, איפשהו על הספקטרום הזה של הגאווה. מה הוא יותר? האם הוא יותר נכה? האם הוא יותר הומו? האם הוא גם וגם? האם הוא אף אחד מהם? או האם הוא הכל? וזה ממש שמעניין לראות תוך כדי הדיונים את הנוכחות של כל הדברים האלה בתוך השיח. אז עוד כמה זמן יש לי, רוני?
עברנו 22 דקות, יש לך עוד 4 דקות, 5 דקות, אולי טיפה יותר אם אתה רוצה לגלוש, אבל זה גם... אוקיי. אם תוך 4 דקות תחתור לסיום, זה יהיה נפלא. אוקיי, סבבה. זה מתחיל מה לדיון. אוקיי. אז הקהילה שלנו, אז יש את עוד שאלה, אוקיי? למי, מי מוזמן להצטרף לקהילה? אוקיי? האם אנחנו סוגרים את עצמנו רק לאנשים עם מוגבלויות? מה עם אנשים שהם, לא עם אנשים עם מוגבלויות, אבל הם חוקרים, מה אם הם חוקרים, נגיד אנשים מקבוצה כזאת, חוקרי מוגבלות, האם הם מוזמנים להצטרף לקבוצה? האם מטפלים מיניים יכולים להיכנס לקבוצה הזאת? יש כאן עניין של עד כמה אנשים יכולים להיחשף במסגרת הקהילה הזאת. זה שאלה פתוחה, כי הרי כרגע הקבוצה מוגדרת כאנשים עם ובלי מוגבלות מדברים ומשתפים חוויות, מחשבות על מוגבלות, מיניות ודימוי גוף. אז כן, אנשים בחוץ גם מוזמנים, אבל יש בקרה שלי, כלומר אני מאשר את האנשים ואני גם לפעמים גם מנסה לנווט את הדיונים שיש בתוך הקהילה, כשזה מתחיל להתלהט או כשיש איזשהו ויכוחים. זהו, אז אנשים שם, כמו שאמרתי מקודם, הם מרשים לעצמם מאוד להיחשף, וזה מאוד הפתיע אותי. כשאני עכשיו לקראת ההרצאה הזאת עברתי אחורה על פוסטים ישנים בבלוג, בקבוצה, הופתעתי מרמת החשיפה שלי את עצמי, כלומר, כתבתי שם חוויות די אינטימיות, דברים שקשורים באוננות, בתפקוד מיני, בשפיכה, באיזשהו ויברטור שהזמנתי לטובת נפגעי חוט שדרה ודברים כאלה. זה לא דברים, אני, יש מצד את האקסביציוניזם, כנראה. זה גם מתבטא בכמה צלומי ערום שלי שמסתובבים איפשהו ברשת. אבל יש מזה משהו גם משחרר. ואני חושב שבסופו של דבר, בזכות הקהילה הזאת, בזכות קצת עניין אחר וסקסי, ובכלל, בזכות התהליך הפנימי שאני עובר, אני מצליח להגיע להשלמה, אני מרגיש עכשיו יותר בנוח עם הגוף שלי כאדם נחה, אני מרגיש יותר בנוח עם הגוף שלי עכשיו כאדם נחה, מאשר מה שהרגשתי נוח עם עצמי כשהייתי בן 17 ובריא, כלומר, כשאני מסתכל במראה, אני אומר, כך גם אחרי מקלחת, אני רואה את כל הפגמים, ואני אומר, נייס, סקסי, קבלו אותי כמו שאני, עם כל הפגמים, עם כל הדברים, ואני חושב שהרבה מזה אפשר לשייך בזכות הקהילה הזאת, וההיכרות שלי עם כל כך הרבה אנשים שפגשתי דרך הקהילה הזאת. אני חושב שבזה אני מסכם, כלומר יש לי עוד דברים, אבל אני חושב שנגעתי ברוב הדברים. תודה רבה דני, מרתק, וגם כמו שאמרתי לפני כן, וזה באמת מימש את עצמו, זה גם, לי זה רפרר להמון דברים שנעמי את אמרת, ובכלל דברים שלא לי בראש, אני לא אעלה אתכם בכל זה, אבל זה נראה המון דברים שכתבתי ותרשימים, ושרק אני מבין, והמון שאלות, אז אולי חלק אני אשאל אחר כך, אבל אני אזמין עכשיו את הקהל בעצם לשאול את השאלות, והיו כבר שאלות שאנשים שאלו לפני כן. נילי, אולי את תתחיל לי דווקא? דיברנו בפרטי. את פה נילי? נילי ברויר שהזכרת דני לפני כן, אולי נילי לא פה? טוב, בסדר, אז אם... רוז, אתה רואה אותו שזה רק עניין של מיוט? זה לא נותן כל כך להוריד אותה ממיוט. אוקיי, בסדר גמור. אז אנחנו נמשיך פשוט עוד. נילי, כשתראי שאת יכולה, את כמובן מוזמנת. ענת? בסוף זה יהיה אני. כן, ענת. אני, הייתה לי שאלה, האמת שהיא ככה הייתה, יותר עלתה לי בעקבות ההרצאה של נעמי, אבל יכולה להיות אולי שאלה גם לשניכם,
וזה על, על ההשפעה של הפלטפורמה. נעמי, דיברת על ההבחנה הזאת של אקטיביזם שהוא יותר חברתי ופחות פוליטי, ודיברת על זה שעיקר העבודה שלך הייתה עם אנשים שנמצאים בפייסבוק. ותהיתי כאילו אם הפייסבוק גם מכתיב במצוג מסוים של ביטויים של אקטיביזם כפלטפורמה חברתית שיותר מיועדת ליצירה של איזשהו קשר עם עולם חברתי של אנשים שהם בסך הכל יחסית במעגלים של הקהילה שלי, לעומת למשל פלטפורמה כמו טוויטר, או פלטפורמה כמו בלוגים שדני דיבר עליהם, שמיועדת החוצה מאוד, ומיועדת להדהד את מה שאני אומרת לאנשים שהם לא אנשים שהכרתי מראש, ונגיד במחקר של הקשרים של גזע, וזה מה שמדברים בהחלט על טוויטר כפלטפורמה שהיא יותר פוליטית. אז ככה מעניין אותי איך הפלטפורמה משפיעה על ה... על ההיבטים האלה. זה אליי או אל נעמי? אחד מכם מתחיל, זה לשניכם פתוח לדעתי, אבל נראה לי, נעמי, את רוצה להתחיל או שדני? לא יודע אם אתם. אוקיי, אני יכולה להתחיל? כן. קודם כל, שאלה טובה. פייסבוק, אני חושבת שהיא מאגדת בתוכה הרבה מאוד אפשרויות שונות. זאת אומרת, גם יצירת קשר, הרבה פעמים צריך לזכור שיש הרבה אנשים שאנחנו מכירים גם בעולם הפיזי, והם נמצאים שם, ואז זה גם מגביל קצת את הפרפורמינס שלנו. ליצירת קשר זה גם מיועד, אבל בוודאי שיש הבדלים בפלטפורמה. אני, כמו שאמרת, הרבה פעמים פייסבוק בעיקר עלתה כזירה מרכזית של אקטיביזם, טוויטר אני יודע שפחות תפסה בישראל באופן ספציפי, ולכן גם אין הרבה מחקר עליה באופן כללי. זאת אומרת, פייסבוק בעיקר מציעה המון המון מרחבים שונים לקהילות. זה הדגש העיקרי שלי. ואז גם האקטיביזם זה באמת מה שנשאר במרחב הציבורי נשאר די מצומצם. כלומר, במרחב הציבורי זה הרבה יותר באמת, הרבה יותר רדוד. לפי משאר ואנשים אמרו, נתפס כמשהו יותר שטחי, קשה מאוד להעמיק שם. המכה באמת מגיעה הרבה פעמים במרחב ויותר פרטי. אני לא יודעת אם זה עונה על השאלה או לא. ענת, היא שאלה אותך אם זה עונה על השאלה. אבל אנחנו נעבור לדני, דני. את יכולה להסביר שוב את השאלה? כלומר, אני... השאלה שלי הייתה, ואני חושבת שנעמי התנית לי מכיוון, אני כאילו, היא לא, אז השאלה הייתה על איך סוג הפלטפורמה, ויש כאילו, כשמדברים על מדיה חברתית, יש הרבה סוגים של פלטפורמה, ויש הקשרים חברתיים מאוד שונים, זאת אומרת, יש הקשרים חברתיים של לשמור על קשר עם אנשים שהם איזשהם קהילות שלנו שהן כבר קיימות וזה עוד מקום ששומר עליהם, יש הקשרים חברתיים של לעשות ריץ' אאוט לאנשים שאנחנו לא מכירים אבל עם מכנה משותף שלנו, יש הקשרים חברתיים של לעשות ריץ' אאוט לאנשים שאנחנו לא מכירים ועם עם הקשר אחר ולשדר אליהם החוץ הדברים, כאילו אז השאלה שלי הייתה איך הסוג הזה של, איך הסוגים השונים של הפלטפורמות משפיעים על... על היבטים שונים של האינטראקציה. יש בעצם השפעה שהיא גם טכנולוגית, זאת אומרת, אני אשתמש בביטוי מתחום התקשורת, affordances, מה affordances של כל פלטפורמה? מה היא מאפשרת מבחינה טכנולוגית? איזה מרחבים קיימים בה, איך אנשים יכולים להשתמש בה, הלכה למטה, אבל לא פחות מזה, זה גם איך אנשים תופסים אותה, איך הם מבחינתם יכולים להשתמש בזה. וזה ברור שזה משתנה בין כל מיני פלטפורמות. אנשים משתמשים ברשתות שונות לצרכים שונים. הם לא משתמשים באינסטגרם כמו בוואטסאפ. ממש לא. אבל ספציפית פייסבוק אני חושבת שהיא הרבה יותר מאפשרת מבחינת היכולת להשתמש בה. היא מאוד מאוד מגוונת ביחס לאחרות. שוב, אני עדיין בטוחה שעניתי. אני חושב פייסבוק היא, להגיד, להבדיל מטוויטר, קודם כל, פייסבוק נותנת מקום, א', אתה צריך להראות את הזהות שלך
עם השם שלך. הם מבטאים שאתה, את ענת גרינברג ולא ענת, ולא מישהו אחר. ואתה צריך, בדרך כלל אתה שם גם את התמונה שלך באיזשהו שלב, או הרבה תמונות שלך, אז כשאתה, הפלטפורמה של פייסבוק היא בעצם מכריחה אותך במידה מסוימת לעשות את עצמך אאוטינג במידה מסוימת. כלומר, כשיש לך בלוג עם כינוי באיזושהי פלטפורמה שכל רוב האנשים שם הם כינויים, זה הרבה יותר קל להיות מסתורי, נגיד ככה. הפלטפורמה של פייסבוק מאלצת אותך להיות יחסית יותר פתוח ויותר חשוף, לטוב ולרע. תודה רבה. אני דרך אגב, אני רוצה להעביר את זה לנילי, רק אני אשאל שאלה שלא הייתה לי ברורה, זה גם האמת לשניכם, למרות שלא מעט הזכרת את זה כל הזמן, ומעניין אותי, אני מניח שזה בא מלימודי תקשורת, מה הופך את הקהילה כמו אני נחב סקסי, שהיא קהילה סגורה, לקהילה שאת מכנה אותה בעצם המרחב הפרטי ולא המרחב הציבורי? זאת אומרת, אני הייתי יכול לחשוב שדווקא אולי אפילו הפוך, זאת אומרת, אם אני, בפרופיל האישי שלי, ששם יש את החברים שלי דווקא, זה אולי המרחב יותר פרטי, שוב, בהנחה שיש הבחנה בין האישי לפוליטי בהקשר הזה, ודווקא הקהילה הסגורה, יש בה גם ממד, בכל מקרה יש בה גם ממד ציבורי מאוד ברור בתוך... אבל בוא נגיד ככה, כשאתה כותב בתוך קבוצה שצריך לאשר את הכניסה אליה, אתה יכול להרשות לעצמך להיות יותר פתוח וחשוף, בעיקר כשנגיד לאורך זמן אתה רואה, אם אני בתור המנהל של הקבוצה, אני נותן דוגמה אישית גם ברמת החשיפה וגם ברמת השיח, אז אנשים יכולים לקבל יותר ביטחון שהם יכולים לשתף דברים באופן חשוף יחסית. כלומר, שוב, בפייסבוק שום דבר הוא לא באמת פרטי, אוקיי? תמיד אפשר לעשות צילומי מסך ואפשר, אבל כשאתה הפרופיל שלך הוא הפרופיל הרגיל, אז אתה יכול לצאת מתוכלת הנחה שזה ייקרה על ידי כמעט כל אדם. ולכן זה הופך את זה למין קהילה יותר מצומצמת, יותר קטנה ויותר בשליטה, נגיד ככה. אני רק אוסיף משהו למה שדני אמר, מה הופך משהו לפרטי הציבורי, זה פשוט הגדרות הפרטיות, מבחינה טכנית. מעבר לכל התפיסה של איך תופסים את המרחב הזה ואיך מתנהגים איתו, וכמובן יש תפקיד למנהל לקהילה שהוא בעצם סוג של שוטר, פסיכולוג, כל מיני תפקידים כאלה ואחרים, אבל ברמה הכי בסיסית זה פשוט הגדור הפרטי. זה האמת ברמה הטכנית, זה מובן לי, אבל מה שחידש לי ולא ידעתי, כאילו ההגבלה בין הפרטי ציבורי הפייסבוקי לפרטי ציבורי שאנחנו מכירים מהמרחב הפיזי, שזה משהו שלא חשבתי עליו, בעיניי הוא מעניין. נילי, את פה עכשיו? את יכולה לדבר? כן, כן, אני כאן. אז קודם כל רציתי להגיד תודה רבה לנומי ולדני, מעניינות. ובאמת מבחינתי זו הייתה הזדמנות ראשונה לשמוע את המחקר שלך, נומי, אז תודה רבה. לשניכם הרגשתי שהסיפור האישי תפס הרבה מקום, נומי, את אמרת כמה הסיפור האישי הוא כלי בהצגת הזהות האקטיביסטית, ודני, גם אתה המחשת את זה בשיחה היום, כמה הסיפור האישי הוא מרכזי, והפרסונה שאנחנו מציגים במדיה החברתית היא מאוד מרכזית, סביב המקום של נכות וסביב המקום של קהילה נכה. ורציתי לשאול על המסגורים של הקהל שלנו. בעצם ברגע שאנחנו מציגים את הפרסונה שלנו כבתור אנשים נכים, אז הקהל שלנו כבר בא עם דימויים מוכנים מראש. ואחד הדימויים המוכנים מראש שמחכים לנו ככה בשלוף, זה הפורנו השראה. זה בעצם נכי העל, האדם שמצליח להתגבר על כל המגבלות, בזכות הנפש החזקה, וזה איזשהו דימוי שבעיניי הוא מהווה מחסום. מחסום גם לזיהוי באמת של שיח יותר פוליטי, ביקורתי, וגם אפילו אולי לגיבוש של זהות פוליטית שכזאת. אז גם אני אשמח
שתגיבו לזה, למקום הזה של איך המסגורים הקיימים בין השאר פורנו השראה, מקשה אולי על הצגת זהות פוליטית, חברתית של מוגבלות, וגם אולי איזה מקום יש לקהילה, לקהילת הנכים, להתמודד עם המסגור הזה ואולי להציע מסגורים אחרים, או לתת איזשהו תגובת נגד למסגורים המיידיים וסטריאוטיפיים שמחכים לנו. שואלים אותי פה, מה זה פורנו השראה? אז רק אולי אני עוד פעם אגיד. פורנו השראה זה איזשהו מונח של אקטיביסטים עם מוגבלות, שיצאו נגד כל הדימויים המופצים במדיה החברתית ומחוץ אליהם של אנשים נכים, כאלה שמסוגלים למרות הנכות לעשות את הדברים הלא צפויים, וזה הופך להיות סוג של ממים ודברים שהקהל הרחב אוהב לצרוך, ולהפוך בצורה הזאת אנשים עם מוגבלות גם לאובייקטים וגם לדרך של שיפוט של כולנו כלפי עצמנו, של איך אנחנו לא מצליחים אם הנכה הצליח, ואיך אנחנו צריכים להתגבר גם על המגבלות שלנו, כי הנה עובדה יש גם נכים שהצליחו להתגבר על הבעיות האמיתיות במרכאות. כן, מי שטבעה את המונח הזה היא האקטיביסטית סטלה יאן, שמתה לפני כמה שנים, ויש לה הרצאה מצוינת בטד ששווה לבדוק. אני, כמובן, את בטח מכירה אותי, נילי, הכרזתי מלחמת חורמה בפורנו השראה, ואני חושב שאחד הדרכים, לפחות שלי ושל החברים שלי, זה דרך הומור. כלומר, לצחוק על עצמנו ולהראות את עצמנו, גם במסגרת, גם מסגרת, אם אני עכשיו משתף איזה משהו בתסכל שקרה לי, שקשור עם ויברטור שהזמנתי, אז אני כן, אני צוחק על הכישורים המיניים הדפוקים שלי ועל הכל, ועל, זה פשוט להנחיח את עצמנו במרחב הציבורי, הווירטואלי בכל מקום, כאנשים עם, פשוט צריך להילחם בזה, אין מה לעשות. והדרך חידה היא דרך הומור והומור עצמי בעיקר. וכל החברים שמסביב שמצטרפים כמובן לקהילות האלה. נעמי, את רוצה להמשיך את דני? כן, אני רק אגיד דבר אחד, הדבר הכי ויראלי שקשור למוגבלות זה פורנו השראה. זה סרטונים שככה הם נעשים ויראליים. שזה הכי הרבה צפיות, הכי הרבה, זה בדיוק יושב על המשבצת של למה אנשים אוהבים את זה כל כך ולמה הייצוג הזה כל כך בעייתי. ובין היתר לזה התכוונתי כשאני דיברתי על ייצוגים קיצוניים בפייסבוק. זה אחד מהם. זאת אומרת, ממש הנכה האומלל והנכה העל. אז אין כל כך מקום לשיח אחר באמצע, ובאמת בפייסבוק באופן ספציפי יש בעיה מאוד גדולה עם איזושהי רדידות של השיח שנובעת מהמאפיינים של הפלטפורמה, מזה שהכל הופך להיות ציבורי, ואז גם אנשים פחות מרגישים בנוח להציג את הדבר הזה, אבל גם עצם זה שמשל מוגבלו שאי אפשר לראות אותה, זה עוד יותר מוסיף, כי מה, איך אתה בעצם נכה? זאת אומרת, מה אתה יכול לעשות, מה אתה לא יכול לעשות, זה כאילו הבעיה שפורנו השראה גם מחדד מאוד את ההסתכלות על מוגבלות במדע חברתי. בגלל שזה כל כך ויראלי וכל כך בולט וכל כך מושרש שם. אז האמת היא בכנות, אני לא מתוחה כמה אפשר לעשות כדי ללחם בזה. לפחות אצל אנשים שאין להם מוגבלות. זה משהו שהוא באמת בעייתי. אבל נעמי, אני אקח שוב, סליחה, אני מחזיר את זה לשאלה הקודמת שלי, ואולי גם למה שדני אמר, אחד המקומות שבהם זה כן אפשר להתמודד עם זה, זה בתוך הקהילות הסגורות דווקא, שאת ראית בזה סוג של סגרגציה דווקא, אז גם מעניין אותי להבין אם דווקא המקום הסגור כמו מרחב בטוח, שאפשר לראות את זה גם במרחב הפיזי, לא רק במרחב הווירטואלי, מרחבים מהסוג הזה, אז למה לא לראות בזה דווקא לפחות מרחב מרכזי ליצירת זהות פוליטית, גם אם זה שלב בדרך למרחבים נוספים. הכוונה למרחב הסגורי, המרחב המרכזי? נגיד הקהילה שדני הקים, של אני נכה וסקס, אם אני מבין נכון, אני לא חבר בקהילה הזאת, זו קהילה שכן מתאפשר בה, וגם דני ציין את זה, להתמודד עם, עם הדימויים הפשטניים, השיח הפשטני של, למשל, של פורנו השראה.
אז... כן, זאת אחת הבעיות, בעצם זה מתחבר למה שאמרתי, כי בעצם המרחב הציבורי מקדש את כל הקיצוניות ואת הדבר הזה של פורום ההשראה, ואז באמת הפתרון נשאר בקהילות סגורות, אבל שוב, זה חוזר על הבעיה, כי בעצם אפשר להגיד שבמרחב הציבורי אפשר להציג רק תמונה אחת נכונה של מה זה מוגבלות, ואז זה בכל פעם להיות פורום ההשראה, זאת אומרת, זה כל פעם חוזר לזה. ואני אקח את זה עכשיו לדני, סליחה שאני עוזר, אתה רואה את האתגור שאתה עושה באמצעות הומור ואחרים עושים באמצעים אחרים בתוך הקהילה הסגורה, זולג החוצה, יוצא החוצה גם לקהילה הציבורית של פייסבוק? כן, אני, כשאני מדבר על ההומור כמו שזה, אז אני מדבר גם על השימוש שלי הרגיל בפייסבוק וגם בתוך הקהילה, כלומר זה כן זולג החוצה, ואני חושב שאני, נדמה לי שספציפי לפחות בתוך הקבוצה הזאת, ככל שאנשים נחשפים ליותר, בוא נגיד סתם לדוגמה, אנשים, יש אנשים שבקבוצה הזאת הם למדו מה זה פורנו השראה דרך אחד דיונים בקבוצה, אז פתאום הם חשבו על פורנו בהקשר אחר, ופתאום הם נחשפים, הם פתאום מבינים, הם מבינים ש... מה הם רואים כל השנים האלה, ואז הם מייצאים את המאבק הזה גם בפרופילים הפרטיים שלהם. רונה, אם אני גם יכולה להוסיף לזה מהמקום שלי, שבאמת לפעמים בתגובות, בגלל שכמו שנעמי אמרה, הפייסבוק מכיל מגוון של אנשים מכל מיני הקשרים, אז לפעמים גם בפוסטים שלי יש את התגובות האלה של... שהם יותר משקפים את הגישה של הפורנו השראה, ואז בגלל שאצלי בפייסבוק יש חברים אקטיביסטים, אז לפעמים גם יש תגובת נגד, בעצם על אותו פוסט כבר מתחיל להיות סוג של הידיינות, ואז זה גם לא הולך, הופך להיות רק שיח של איך אני מציגה את עצמי, אלא כבר הופך להיות איזשהו דין יותר משמעותי, אני לא יודעת באמת עד כמה זה מצליח לחלחל, אבל זה כן הופך להיות שיח יותר ציבורי. מעניין. טוב, תודה, נילי. יש פה שאלה, היו שתי שאלות של עמית. עמית, אתה פה? עמית דנקורט? עמית פילס, לא אתה, אבל אם אתה, יש לך שאלה ואתה על הדרך, אז אתה מוזמן גם לשאול. טוב. בוא תשאל, עמית. כן. אז יש לי גם שתי שאלות. אז קודם כל, ואחת מתחילה בתשובה. אז דובר כאן על פלטפורמות, ובוא נגיד, הפייסבוק הוא ממש לא נגיש בשבילי. לעומת זאת, יש פלטפורמה שהיא לא בדיוק פלטפורמה מהסוג הזה, נגיד גוגל גרופ וכאלה, כלומר קבוצות דואר כאלה או משהו כזה, גם יש להם ממשק אחר. שבכל זאת בהם אפשר לעשות שיח יותר פוליטי ויותר מעמיק מהפישברס, איך שאני קורא לו. ואז מהבחינה הזאת יש, והשאלה שלי לנעמי, היא בכלל הכניסה את הדבר הזה למחקר, כי זאת השאלה הראשונה, ועניתי גם, אני מקווה לשאלה של ענת גרינשפן על זה. זהו, עכשיו, השאלה השנייה, נעמי ציינה מחקר של חריגים, שהוא מוכוון תיאוריה. השאלה היא, האם זה מוצדק לעשות תיאוריה שבדרך כלל, לפחות חלקים גדולים ממנה לא נעשו על ידי חריגים, לדחוף את הדברים של החריגים דווקא לתיאוריה הזאת. תודה רבה, עמית. נעמי. אוקיי, אני יכולה לענות? כן, כן. אוקיי, בקשר לשאלה, תוק קודם כל תודה על השאלה. בקשר לשאלה הראשונה שלך, לא התייחסתי ספציפית לאפשרות של גוגל גרופס, כן, שאלתי כל מיני רעיון במחקר, באיזה רשתות חברתיות הוא מבלה, ואיזה פרופילים הוא פתח,
כל השאלות שקשורות לפלטפורמות עצמן. פשוט פייסבוק באופן טבעי עלתה כפלטפורמה עיקרית שבדרך כלל אנשים דיברו עליה. זה כמובן לא אומר שלא היו פלטפורמות אחרות שמתאימות יותר ממנה. בשאלה שנייה, כשאני אומרת ניתוח מוכוון תיאוריה, הכוונה שלי שפשוט בדוקטורט היו כמה שאלות מחקר. הדוקטורט שלי נוסף לו כחוקרת למוגבלות בעצמי. הוא היה שילוב של בעצם תיאוריות של מדיה חדשים ומדיה חברתית יחד עם רעיונות מלימודי מוגבלות. ובעצם התיאוריות היו מוכוונות לתוך השאלות הספציפיות. למשל, במקרה הזה, הפרק הזה היה מוכוון על ידי תיאוריות שקשורות לאקטיביזם, ואקטיביזם במדיה חברתית, שרובן ככולן לא התייחסו בכלל לאקטיביסטים ומוגבלות, בהקשרים כאלה ואחרים ובכלל, ולכן רציתי בעצם להרחיב את הנושא הזה, וזהו, זו הכוונה שלי, לא חלילה משהו אחר. תודה רבה, נעמי, אנחנו נצטרך לעבור, נעבור לשאלה הבאה. עמית דנקורט, תבדוק אם אתה יכול, ואם לא, בוא נבדוק עוד פעם. כן, אני יכול. יש לי שתי שאלות בעצם. אני חושב שזה מתקשר גם למה שדני אמר. אני קודם כל חשוב לי להבין את הנושא של קרוס-קהילתיות, כי ממה שאני ככה מבין, בעיקר דיברתם על קהילות של אנשים מוגבלויות, ואני מכיר למשל קהילה אחת שהיא אד הוק, זה מה שכתבתי בזה, נגיד קהילת הפנויים פנויות, שבעצם המטרה היא להיות בזמן קצר באותה קהילה, ולאחר זמן מסוים לצאת ממנה. עכשיו, איפה המקום שאנשים מוגבלויות בקהילת פנויים פנויות? כי קהילת פנויים פנויות, הרבה פעמים אנשים הרי מסתתרים מאחורי הזהות שלהם. לא רוצים לחשוף את הזהות שלהם בגלל הייצוג של מוגבלות בחברה, בתרבות, ואז זה גם מוביל לשאלה של מה, איך בעצם אקטיביזם חברתי, שהוא בתוך קהילה מסוימת, נגיד כמו נכה וסקסי, כמה קצת עניתם על זה, כמה הקהל הכללי נחשף לזה, כמה האקטיביזם החברתי, משפיע על החברה בכלל, או האם זה צריך להתחיל מאיזשהו חינוך בגיל יותר רך, כמה אנחנו יכולים לשנות בעצם את החברה, ויכול להיות שאנשים עם מוגבלויות בעצם כן מקבלים חיזוק לדימוי העצמי שלהם בתוך קהילות שהן קהילות הומוגניות, אבל מה קורה בתוך הקהילה הכללית? זאת אומרת, האם העובדה שבן אדם מקבל חיזוק לדימוי העצמי שלו בתוך קהילה של אנשים עם מוגבלויות, לא משנה איזה מוגבלויות, זה ישנה את הייצוג שיש לו בתוך הקהילה הכללית, בתוך הקהילה עם הסטיגמה? אני אנסה לענות ככה שיענה על הכל פחות או יותר, אני מקווה שאני לא אפספס. הקבוצה של אני נכה וסקסי היא שונה במטרות שלה מקבוצה כמו פנויים פנויות. אנחנו בעצם, בוא נגע, אם אנחנו מסתכלים על יעד סופי של משתמש, אין תאריך גמר ליציאה מהקבוצה, ובית, אני מאמין שככל שהקבוצה תהיה פעילה ואפקטיבית יותר בפעילות שלה, אנשים יוכלו להרגיש יותר טוב עם הדימוי גוף שלהם ועם הדימוי שלהם כאנשים עם מוגבלויות מיניים ונכים, גם נכים וגם סקסים. ואז עם זה הם יכולים לצאת לאקטיביזם, אם זה אקטיביזם במובן המעשי, או פשוט להנכיח את עצמם יותר בשיח הציבורי, אם הם נגיד הם לא שלמים עם הנכות שלהם, או לא שלמים עם הגוף שלהם, בדימוי גוף שלהם. נעמי, את רוצה גם להוסיף? אני חושבת שבמקרה הזה דני ממש תנה בשאלה. בסדר גמור. אני מנסה לראות אם יש עוד משהו מישהו שפספה. יפעת, את פה? היי, כן. כן. טוב, אני נראה לי, כאילו כתבתי את השאלה בצ'אט, אני מרגישה שאני שאלתי שאלה מתממת קצת, אז
כאילו, שאלתי בעצם, הרי, לא יודעת, סקסיות זה משהו נורא אינדיבידואלי, כאילו, הרי, זה לא באמת, רוני, אולי תעזור לי, תקריא לי מה כתבתם כבר עוד אחרת, מה היה שם? את חושבת שאני זוכר? מה היה הנוסח המדויק? טוב, שאלה, הרי היות סקסי הוא לא משהו אבסולוטי, יפעת לומדת, עושה דוקטורט בפילוסופיה, חייבים להגיד את זה כהקשר, הוא לא משהו אבסולוטי, אלא למעשה דבר מאוד אינדיבידואלי. מה שסקסי בעיני אחד אינו סקסי בעיני אחר, על פניו לא ניתן להוכיח במרכאות שגוף נכה יכול להיות סקסי, כיוון שאין אף גוף שהוא סקסי באופן אבסולוטי. תודה רוני. אני יכול להתייחס לזה? חבר את זה לקהילה, דני. לא, אבל אני רוצה כן להגיד משהו, למה אמרתי שזאת שאלה מתממת? כי ברורה לי הנחת היסוד, כן? הנחת היסוד, נניח אם אנחנו הולכים ל... תום שייקספיר נניח והתפיסה שלו לגבי מיניות ומוגבלות כן שגוף נכה הוא או א-מיני או שהוא מיני באופן כאילו פרוורטי אז ברור לי הניסיון לעשות פה איזשהו מהלך אחר ועדיין אני אומרת בסופו של דבר יש פה איזשהו משהו שהוא מאוד מאוד אינדיבידואלי בסופו של דבר מאוד אני חושב יש איזשהו ציטוט שמצאתי לפני שנים ואני, יש משהו כזה, not giving a fuck does not mean being indifferent, it means being comfortable with being different, אוקיי? כלומר, המשמעות של לא לשים קצוץ היא לא להיות אדיש, המשמעות היא לחוש בנוח עם השונות, ואני חושב שאפשר לשייך את זה גם לנושא של להרגיש סקסי, כלומר להרגיש, זה לא ש... זה לא שאני אומר, פשוט אני אומר כן, אני להיות שלם עם חוסר השלמות, אוקיי? עם חוסר המושלמות. נכון, יש את הסטנדרטים הבלתי אפשריים של בר רפאלי וכל כל עולם הפרסום, מה שאני רוצה להראות זה שהמקום שלו אני רוצה להגיע זה פשוט להרגיש בנוח בדיוק עם איך שאני. וזה המשמעות, לדעתי, של... זה מה שהופך בעצם בן אדם משדר גם את התדר הזה, התדר הזה של הסקסיות. אז ברור שוב, שזה... זה עדיין כאילו, זה עדיין מאוד, זה עדיין משהו שהוא מאוד אינדיבידואלי, כלומר... ברור, תשמע, אין... אני אין קצת מוכח. אומרת כאילו, למה בכלל להניח שגוף נכה הוא לא סקסי, אבל טוב, בסדר, זה כבר, אוקיי. קצור, נראה לי שהערתי המתאמרת לבנה. יש לנו עוד דקה אחת, ואנחנו נצטרך לסיים. אני כן אבל אשאל שאלה אחרונה כדי לקחת את הדיון הזה, שהוא דיון על מיניות, אבל אני רוצה שנייה להחזיר את זה כן לקהילה ולשאול, כי שאלו פה לפני כן הנושא של, אפשר לקרוא לזה הצטלבויות, בהקשר המגדרי לפחות, זאת אומרת גבר ואישה, והמשמעות של זה מבחינת מיניות, אבל אני רוצה גם לשאול את זה ברמה הכללית יותר שלגבי קהילה, כלומר איפה הצטלבויות נכנסות בהקשר הקהילתי, עד כמה האקטיביזם של אישה ו... שונה מזה של גבר, או למשל, כמובן, קטגוריות חברתיות אחרות, שוב, בהקשר של קהילה וירטואלית של אנשים עם מוגבלות. אז נעמי, את הבנת נעמי? ואם לא, אז... הבנתי, אבל אני פשוט לא עסקתי במגדר באופן ספציפי, וזה ברור שפה צריך לעסוק במגדר באופן מאוד מאוד מוכן. זאת אומרת, ממש שינוי של שאלת המחקר, לבחון את הכל מחדש לפי ראייה מגדרית. וזה לא עשיתי, אז אני לא יכולה לענות על השאלה. בסדר גמור. דני, השאלה הייתה, מה זה, כאילו, אולי במילים אחרות, מה זה אומר להיות בלוגר עם מוגבלות, אישה לעומת גבר, או ערבי לעומת יהודי? כלומר, יש פה, אנחנו לא רק אנשים עם מוגבלות, אלא אנחנו גם, בהקשר כמו שאמרת, יש עוד קטגוריות? אני אף פעם לא הייתי במרחב האינטרנטי. אני אף פעם לא הייתי אישה, אז אני לא יכול לענות בוודאות. לפחות לא בגלגול הזה. אבל אני מניח שגם יש איזו חוויה אחרת להיות... כשאני למשל לא הייתי אדם, לא יצא לי להיות יותר מדי ברשת כאדם בלי מוגבלות. היה... צ'אטים מאוד בסיסיים של נאנה לפני התקופה של טרום האינטרנט הגדול. אבל אני חושב שה...
תהילות באופן כללי הן, הן עוזרות למצב, לטפח או לייצב את הזהות של כל אחד כגבר או כאישה במסגרת הקהילה שלו, כלומר אם הוא מקבל את החיזוקים הנכונים ואת התמיכה הנכונה ואת הלייקים הנכונים על הפוסטים. אני רק אוסיף משהו קטן, כי אנחנו ממש בסוף. דבר ראשון, כל התחום בתקשורת ובמדיה חברתית, כל התחום של חקר קהילות וירטואליות, זה תחום מחקר בפני עצמו. מן הסתם במקשרים מגדריים נחקרו שם, ולכן סביר להניח שיש תשובה לפחות לחלק מהשאלות האלה. אני יכולה להוסיף במחקר אחר שעשיתי שלא קשור למדיה חברתית, לשימוש בטכנולוגיה באופן כללי. במחקר התזה שלי בחנתי בין היתר גם התלבויות של אזוריות, כשיש יותר מזהות אחת מוחלשת, במקרה הזה גם מגדר וגם מגבלות, בדרך כלל זה משהו שמשפיע על שימוש אולי קצת יותר, איך לומר, פחות מתנגד למה ש... פחות מתנגד לחברה של אנשים ללא מגבלות. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מוחלש, ככה היכולת שלך להתנגד מבחינת השימוש שלך במדיה הולכת ופוחתת. כי כל הזהות נוספת שלי מוחלשת זה כמו עוד משקולת במובן הזה. ואז אם הקישה היא מוגבלות, אז... רציתי להגיד לפני שאני בנימה אופטימית בוא נסיים, אז אני עכשיו זה בנימה הפחות אופטימית, אבל אנחנו צריכים לסיים. דני ונומי היה ממש מרתק, היה ממש מעניין, גם מהתגובות פה בצ'אט ובכלל, ותודה לכם, ובכלל גם לכל מי שלקח חלק בזה ביום הלא פשוט הזה. ונתראה, אני מזכיר ששבוע הבא יש לנו... מפגש מרתק בנושא חינוך ויחסים חברתיים, הקהילה הבית ספרית, או שם פה לדעתי לפני כן את ההזמנה, ואם לא, אז אנחנו נשלח את זה בכל מקרה, גם בפייסבוק אפרופו וגם ברשימת התפוצה שלנו. תודה רבה. עוד אתה סוגר, נכון? כן, תמר פעם קודמת נספה בי שסגרתי מהר מדי, אז אני... כל הכבוד, תמר. יופי. תמר, יש אישור? יופי.